בפסגת זאב, צפונית מזרחית לירושלים, בשכונת הווילות החדשה. הווילה המדהימה שבפניכם הושלמה רק השנה. הושקעו חומרים משובחים והומצאו חידושים להשלמת בנייתה. בקומת כניסה נמצא הסלון הרחב והשטוף אור והמרפסות הצמודות אליו, וכן 2 חדרים. כל הבית הוא השקעה של יופי וטוב טעם. המטבח מהודר בשיש קוריאן וארונות עץ מייפל מולבן. נעלה למעלה לקומה פתוחה. ניתן לחלקה לחדרים או ליהנות ממרחב משחקים. הקומה צופה אל הסלון, ואל נוף מדהים לעבר השכונה והרי יהודה. נרד לקומת קרקע. כל הבית מוקף בשטח בגודל של כ-500 מטר מרובע. ניתן לבנות כאן בריכה וגינה מפוארת. לבית זה פוטנציאל להרחבת יחידה נפרדת שגודלה כ-40 מטר מרובע. בקומת הקרקע 4 חדרים ובהם יחידת ההורים הכוללת ג'קוזי וחדר ארונות. ניתן לצפות במשחקי האבן המרשימים בין האבן הירושלמית למסגרות הברזל והזכוכית. כדי לשמור על הפרטיות שלכם, נבנו בכל הבית חלונות חד-צדדיים. פסגת זאב אינה שכונה מעורבת, יש בה חילונים ודתיים. בית הכנסת נמצא במרחק הליכה. לא רחוק מהבית נמצא מרכז מסחרי חדש, קניון פסגת זאב, ו10 דקות בנסיעה ונגיע למרכז העיר. להגשים חלום ולגור במקום שקט ומטופח בווילה מרשימה בתוך ירושלים.